שלום כולם, אז פופי. והיום אנחנו נראה לכם את הכלי שלי, של הטלפון של אח שלי. כפי שאתם רואים, זה הדק שלו, יש לו גם דק עם ספארקי, אבל כמובן הוא לא שם אותו. הספארקי הוא פשוט מטורף, יש לו 1200 חיים, 1300, אבל הוא גם רמה אחת אצלו. כן, אני בארנה 7. הסליגבין שלי זה ארנה 8, כפי שאתם יכולים לראות. כפי שאתם רואים, גם אנחנו היום נחצה לכם סרטון על אופיר קלאש. אנחנו נשחק משחק אחד, כי זה רק הסרטון הראשון שלנו. נכון. אולי נעשה עוד סרטון של האתגר. אז טוב, הנה המשחק 3, 4, תתחיל. בהצלחה לנו. מה זה דק זה? של ספארקי? שיט. בטוח עשינו דק לא נכון, אז זה ממש טוב אם ננצח איתו. נכון. כפי שאתם רואים, הוא מתעצבן על כלום, מה אנחנו נכתוב לו? אנחנו עושים לו פה פויז. ופויז. שזה מנסה להוריד את הבומבר, בוא נגיד ככה, להוריד בומבר. אם אתם בכלל משחקים בקלאש רויאל, אז בואי תראו את הסרטון הזה. כן, יהיה לנו ממש כיף ביחד, נעשה מלא דברים חדשים. אם תיתנו לנו לייק וסאב כמובן. נכון, נעשה עוד הרבה סרטונים טובים. כן. רק תגידו לנו מה הנושא ואנחנו ננסה לעשות אותו אם נצליח. זה לא רק קלאש רויאל, תדאגו, נשחק בעוד כמה משחקים. כמו המשחק שאנחנו די אוהבים. איזה? שחזרים. לא. פה, אם אתה חושב שנשים פה את זה לא יהיה נכון. אנחנו פשוט נוריד אותה, כל עם חצי. המיניונות שלי. הם רמת 9, לא. תראי מה זה פויזן. לא. אנחנו מתחששים, פשוט בא לנו להגיד מהרים נשים לו. מה אתה בוכה? עכשיו בוא, הלכנו נכסח אותו את הדבר המטומטם למעלה. לא, את הספארקי שלנו. נכון. ונפוצץ אותו. מה אתם אומרים על ההתקפה היפהפייה? ונשים לנו וויזארד חתיך כמובן. לא, זה ממש לא היה לנו טוב, הבומבר הזה עכשיו, כי הוא יוריד לנו מלא חיים. אבל הספארקי זה לא השפיע. מצוין, אנחנו רק נשים לו פה מלא שחקנים, ננסה לנצח. אם אנחנו לא נשים פה מלא חצים, ובבקשה, זה באסה. אנחנו לא ממש. אבל אם אתם רוצים גם נעשה לכם אתגר 3, אם אתם רוצים. ודי נראה לי שאתם לא. אז הנה פה נעשה לכם עכשיו פויזן. ועכשיו פה נעשה לכם גם זה, ונעשה לו בום. זה לא טוב, מהר. חייבים מהר להוריד אותו בניין, אנחנו לא רוצים להפסיד מולכם. מהר רק נעשה לו גם זה, בום. ומהר גם נשים ארוס, מהר שזה רק מניפגת למכה. וזה לא, ואנחנו נפסיד פה, חבל. כמובן. נשים כמובן פויזן על המלך סתם, כי אנחנו נפסיד. טוב, לא נורא. ביי ביי. עדיין לא. טוב. מקווים שנהננו. לייק, סאב, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.